יצאו מושו החיזבלונום, חושו מושו. קוואבנגה, אורי אורי נסרה לקפות עם המושו שלו. זהו, סוף עידן. המלך מת. ולוואי שלא יהיה לו מחליף או שהמחליף גם יעלה על טיל. כן, אנחנו על סיפה של מהפכה במזרח התיכון. נקודת מפנה. כן, הכותרות ברוח זו רצו בזו אחר זו. זה יהיה מזרח תיכון חדש ללא נסרלה. זו נקודת מפנה, אומרים כולם. ומה שהיה, כבר לא יהיה. מאבו עלי אקספרס של חצות, ועד לוויינט מהמורדים בסוריה, ועד לאחרוני הפרשנים שבדיעבד חלקם צריכים להחזיר את המפתחות לגלנט. הנה, אבו עלי אקספרס מצטט עיתונאי לבנוני בכיר, מושו מושו כזה, שאומר שזה רגע היסטורי עבור לבנון, שזה רגע היסטורי לעתידה של לבנון ולגורלה. והוא מסביר שהלבנון לפתוח כעת דף חדש בכיוון של פתרון המשבר, להעיף את החיזבלונים, הוא מתכוון לחזור לחיבוק הסוני. אבל תזכרו, לפעמים אנחנו ממהרים להסיק מסקנות, מסכמים קצת מוקדם מדי שפתחנו דף חדש בהיסטוריה, ואנחנו מתלהבים שראינו נקודת מפנה בהיסטוריה ממש ברגע שהיא התחוללה. אבל עלינו לזכור שמהירות התגובה שלנו עשויה לשקף את רמת העושר הפתאומי שמציף אותנו, נכון מושו? בזכות כך שלפתע ב-80 פצצות ממוקדות מטרה, נראה לנו שהצל שהפיל על קיומנו יותר מ-30 שנה, הוסר כעת מעלינו. ואומנם כגודל הפחד שלנו מאלפי הטילים שהחיזבלונים הבטיחו להמטיר על ראשנו, יצא להם מושו. כן, אז כך גם גודלה של התקווה שחיסול נסראללה וחבר מרעיו יחד איתו יוביל לשינוי ההיסטוריה ולנקודת מפנה במזרח התיכון. ובעיקר, שיבוא כבר שקט על הארץ, אנחנו מקווים שיוחזרו החטופים, הגולים, לביתם. אבל בזהירות התנכית והמדעית הראויה, אני מציע שעלינו להיזהר מלהסיק מסקנות שאנחנו ברגע של תפנית היסטורית, בבחינת אל התעלל חוגר כי מפתח. Don't jump into conclusions, לימדה אותנו המורה שלנו לאנגלית בכיתה ה'. אז כחוגר או כסמל ראשון וכפרשן שכבר אינו ממש מסוגל to jump לגובה, לא בגלילת הבטן ולא בפוסברי אגב ובכן, אז במתינות המדעית המתבקשת, אני מבקש לתרום לכם כעת בתחום היחיד שאוכל להוסיף עבורכם מידע ומחשבה על מה שמלמדים רון בן ישי והפרשנים האחרים. ובכן, תעלה ותאמר לנו הסוציולוגיה בן דגר. האם החיסול של נסראללה אכן מבשר על נקודת מפנה בהיסטוריה? האומנם מה שהיה כבר לא יהיה? איך נדע זאת? ומתי בדיוק נוכל לקבוע שהייתה זאת נקודת מפנה? שלום לכם עוקבים יקרים, אתם כבר יודעים שאני רציני, שאני פרופסור גד יאיר ושזה ערוץ האמת, אקדמיה מדע ותרבות. וגם ביום שדומה שאוסרה מעל נפשנו עננה מאיימת ומפחידה כמו מושו, אני מבקש לחסוך בזיקוקי הדינור ובחלוקת הבקלאות ברחובות ולהתמקד במושג הסוציולוגי של נקודת מפנה. מי מכם שמכיר אותי יודע שפיתחתי בעבר תיאוריה על חוויות מפתח חינוכיות ועל כוחן של חוויות חיוביות כאלו לחולל נקודת מפנה. אבל זו תיאוריה ברמה הביוגרפית, האישית. היא מסבירה איך היינו, למשל, לפני המפגש עם המורה ששינתה את חיינו, ואיך חיינו נראים אחרי המפגש איתה. התיאוריה מתארת מה שינינו בערכים שלנו, בתעסוקה שלנו, באישיות שלנו, ומה היו הנסיבות שיצרו את חוויית המפתח. מה הייתה השיטה החינוכית שחוללה את המפנה בחיינו? איך עבדה המורה? אבל כשאנחנו אומרים שהחיסול של נסראללה יחולל נקודת מפנה במושו, ושמהבוקר יתחיל לנו מזרח תיכון חדש, אז אנחנו מתכוונים שאנחנו מצפים לראות שינוי מערכתי, שינוי של מערך הכוחות כולו. אנחנו מצפים שכל השחקנים במערכת הבינלאומית, מושויים כולם, כולם סביבנו ישנו את עמידתם, זה ביחס לזה וביחס אלינו, וגם את הנטיות הפעולה שלהם הם ישנו, ואולי גם את הערכים שלהם סוף סוף. האיראנים, הלבנונים, הפלסטינים, בעיקר הסעודים, אודרוב, יאללה, שבאב. אבל כולם יודעים שמערכת בינלאומית איננה משתנית בקלות. ולכן, כדי להעריך אם אכן מדובר בנקודת מפנה היסטורית,
עלינו להעריך את עוצמת המכה שהנחלנו לאויבינו בדחיה, ועד כמה המכה הזאת תשנה אותם ואותנו. את המושג נקודת מפנה הציע פרופסור אנדרו אבוט ב-1997, אז כיהן כראש המחלקה מה פתאום היה עורך של כתב העת ה-AJSOIA. הוא כתב מאמר מתודולוגי בנושא, שאחרי כן התפרסם גם בספרו Time Matters. משחק מילים שמאגד גם ענייני זמן וגם הזמן משנה. וכאשר אבוט הציע את המושג, הוא תיאר קו רציף שלפתע, בומס, יש פה שבירה. מתודולוגים מכנים זאת אי רציפות בהיסטוריה או ברגרסיה. הקו נשבר. מה שהיה עד לנקודת המפנה נפסק באחת. ולפתע הקו, ההיסטוריה, התרבות, ממשיכים מנקודה אחרת. ולכן, חזותית, רואים שבר בהיסטוריה, הלפני ואחרי מנותקים. מה שהיה הוא כבר לא מה שיהיה. בכל מקרה, אבוט ציין כי רוב רובה של ההיסטוריה מתקדמת צעד אחר צעד ועד אחר צעד, ואין הבחנה משמעותית בין יום אחד למשנהו. כמו שביבי אמר שלשום על בימת האום, תוך שהוא מצטט את שלמה מלכנו החד פעמי, אין חדש תחת השמש, כמו רמז ביבי, שאוטוטו דווקא הולך להיות מאוד חדש תחת השמש. בכל מקרה, אבוט מסביר שחברות נעות בהיסטוריה על טראג'קטורי שנקבע מתישהו בזמן קדום. זה יכול להיות על ידי האבות המייסדים, בחוקה שכתבו עבורנו, או שזה פשוט במה שנקבע כמסורת הדורות. ואם חברה א' מתנהלת כך, אז גם שכנותיה נעות על הטראג'קטורי שלהן, ויחדיו יש מערכת מאוד יציבה. וזו המערכת שעליה דיבר שלמה מלכנו. אבל ישנן נסיבות היסטוריות שמחוללות נקודת מפנה בטראג'קטורי ובתרבות המייצבת את החברה. נקודת מפנה כזאת כרוכה בדרך כלל בטראומה. למשל, תבוסה קשה במלחמה. יכולתם לשאול, למשל, אם השבעה באוקטובר מהווה נקודת מפנה אצלנו. בוודאי שאפשר לשאול זאת כעת על עזה ועל לבנון. טראומה שמחוללת שינוי יכולה להתרחש גם מפיגוע, כמו בספטמבר 11 בניו יורק או בארצות הברית, או מאסון טבע כמו הצונמי בפוקושימה, או כשסנט לואיס טבעה ולא הייתה לה ממשלה שבאה לחלץ את התושבים. כך או כך, ללא מכה טראומטית, אין שינוי בהיסטוריה, מושהו ממשיך על הטראג'קטורי. יכול להיות רעד קל בכנף, אך ללא טראומה, שלמה המלך דווקא צדק. מה שהיה ומה שיהיה, מושהו מושהו. עוד דבר, כאשר מתרחשת נקודת מפנה, אין לדעת לאן תפנה המערכת או המערך הבינלאומי המתחדש. יש מידה גבוהה של אי-וודאות ברגע הזה או בתקופה של שינוי חברתי. דברים יכולים להתפתח לכל מיני כיוונים, ומי שביקש לחולל מפנה בכיוון מסוים, לא באמת יכול לשלוט בכל התוצאות. יש מפנים שיוצרים פוקוס, מסביר אבוט, שממקדים כיוון מאוד ברור. אבל יש רגעים שההשפעה שלהם מתפזרת בעדוות שלא בהכרח מתכנסות, ויקח הרבה זמן ללמוד מה ההשלכות של נקודת המפנה, לאן השבר הזה התפתח. ובכן, עם ההבחנות התיאורטיות הללו ובזהירות הראויה, עלינו לשאול את עצמנו, האם המכה שישראל הנחיתה על החיזבאללה היא מכה מספיקה בשביל לחולל טראומה שמחוללת אצלם שינוי? המושהו ירד לפרופורציות? האם חיסול כל שרשרת הפיקוד מראש העכביש שהסתבך בקורים שהוא טבע ועד לאחרוני המפקדים הבכירים? ובכן, האם מכה כזאת תחולל טראומה בלבנון ובעקבותיה שינוי שרצוי למדינת ישראל? כי התגובה המיידית של איראן היא לומר שלכל שהיד יש מחליף, תשלחו לנו מושהו חדש. ולכן, כך היא אמרה, הוא שהיה ושגם יהיה. במובן שהאיום על ישראל מכיוון לבנון יישאר בתוקף. אין לדעת מה יקרה, כי ברגע המפנה הכל פתוח לכל כיוון. למלחמה ולשלום, זה למה חמינאי רץ למקלט. נסראללה. מושו מושו. כדי לדעת האם אכן תהיה נקודת מפנה, אסור לנו למהר עם כותרות בומבסטיות. כדי להעריך אם אנו אכן עומדים בפני נקודת מפנה, עלינו לתת לימים, לשבועות, לחודשים ואפילו לשנים
לחלוף. עלינו לראות אם חל שינוי בלבנון, ומהו השינוי. עלינו לבחון אם החיזבאללה קיבל פרופורציה מושית וקיפל את זנבו, דווקא זה גדול, או שמה כהבטחתה של איראן לשהידים יהיו מחליפים, ומאגרי הנשק ההתקפיים יתרעננו ואף יחדשו בשיטות אחרות. כי אם בלבנון לא יהיה שינוי, קשה יהיה לומר שיש מזרח תיכון חדש. לא זו, אף זו. כדי לראות אם אנחנו השתננו, נצטרך גם פה להמתין ולראות. ואני לא מדבר על ועדת החקירה או בחירות לשינוי הממשלה. אני מדבר על שינוי עמוק, בהרבה, גם ברמה האסטרטגית, במערך כוחות, למול כל המדינות המושמושיות סביבנו, וגם ברמה התרבותית ובאמון של הציבור. וכדי שזה יקרה, לא מספיק עם ה-F-15 וה-F-35 או הפצצות חודרות, הבונקרים. צריך פשוט להמתין ולראות אם הטראומה שספגו השיעים והחמאס יוצרת פה מערכת כוחות חדשה. אין ספק, הנאום של נתניהו באום היה הרי במשמעויות. הוא אכן רמז בו כי הסכם עם סעודיה עשוי לשנות את המזרח התיכון, ואולי 80 הטונות שנחתו על הדחיה מקדמות את העניין הזה. יכול להיות שנחזה בנקודת מפנה, ואכן יהיה פה מזרח תיכון חדש, אבל עלינו למתן את הסוסים הדוארים בנפשנו בגיל, ולומר בקול המתון של המדע, נחיה ונראה. אז ימים יגידו, ולמי מכם שבא לו ללמוד, על התיאוריה החינוכית של נקודות מפנה, הנה היא מגיעה לפניכם. קליק, והמשכתם. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר. שלום לכם אנשים מדהימים. רציתם פעם להיות חלק ממועדון אקסקלוסיבי שבו תקבלו יחס VIP, הטבות סודיות והרבה כיף? וכן עכשיו זו ההזדמנות. הצטרפו למועדון של הערוץ, של מועדון האמת, וקבלו גישה מוקדמת לסרטונים. יהיו לכם אימוג'ים בלעדיים בתגובות, ולפעמים גם מייצר הזדמנויות ייחודיות רק לחברי המועדון. כל חבר או חברה שמצטרפים מבססים את הקהילה שלנו ומאפשרים ליצור תוכן איכותי יותר ובתדירות רבה יותר. אז למה אתם מחכים? לחצו על כפתור ההצטרפות וזכיתם. ותציצו גם בפרטים שמתחת לוידאו, יש שם 3 קורסים. תבדקו. צ'ירס, לחיים.